היי, הסרטון הבא יהיה על אינטגרל משולש. הפעם אנחנו נראה שימוש במשוואת מישור. בואו נראה איך זה נכנס פה בתרגיל. אז התרגיל שלנו זה התרגיל הבא. סמן איזה מבין האינטגרלים הבאים מתאר את נפח הפירמידה בעלת בסיס משולש ושוקיים במישור XY, הכלואה בין מישורי הצירים למישור בעל נורמל 1, 1, 1, העובר בנקודה 0, 0, 1. טוב, שימו לב שאיך שכתובים לי הגבולות אינטגרציה, הכי חיצוני זה ה-X. תזכרו את הדבר הזה, איפשהו שנדבר על ההיטל, יהיה לזה משמעות. בואו נתחיל אבל את התרגיל, בעצם להגיד לעצמנו מה זה המישור הזה, שיש לו נורמל N שהוא 1, 1, 1, שעובר בנקודה 0, 0, 1. מי זה המישור הזה? עכשיו באופן כללי מישור, המשוואה שלו זה AX ועוד BY ועוד CZ ועוד D שווה 0, שאני צריך למצוא את A, B, C ו-D. A, B ו-C זה פשוט הנורמל המישור, טוב, אנחנו מבינים שזה 1, 1, 1. איך מוצאים מפה את D? טוב, שימו לב שיש לי גם נקודה שנמצאת על המישור, 0, 0, 1 זה X, Y ו-Z שנמצאת על המישור, אז אם אני אציב את X, Y ו-Z ואכפיל את זה ב-A, B ו-C, מזה אני אוכל למצוא את D, אז בואו נעשה את זה, 0 ועוד 0 ועוד 1 ועוד D שווה 0, נכון? צריך להיות לי פה פסוק אמת, שאני מציב את X, Y ו-Z ואת A, B ו-C. ומקבלים ש-D שווה מינוס 1, זאת אומרת, המשוואה שלי AX ועוד BY ועוד CZ ועוד D שווה 0, ש-A, B ו-C זה 1, 1, 1 ו-D זה מינוס 1, זאת המשוואת מישור שלי. אם אני רוצה עכשיו לצייר אותו, אז איך אני מצייר את המישור הזה? בואו תציבו y וz שווה 0, תקבלו ש-x שווה 1. אותו דבר אם תציבו x ו-y שווה 0, תקבלו ש-z שווה 1. אותו דבר אם תציבו z ו-x שווה 0, תקבלו ש-y שווה 1. טוב, שלוש נקודות אני יכול לצייר את המישור. אני לא אמשיך אותו באופן טבעי, כי אני מזכיר לכם שאומרים לי שזה קלו בין מישורי הצירים. המישור הזה צריך להיות קלו בין מישורי הצירים, אני בין מישור z-y. ZX ו-XY, אז זה בדיוק החלק של המישור שלי שאני צריך. המישור הזה זה בדיוק החלק שלו שאני צריך, שהוא יהיה קלוי עם מישורי הצירים. שימו לב שבאמת הבסיס שלי הוא משולש ושוקיים במישור XY, כמו שאמרו. נהדר, אז מה בעצם הצורה שלנו? הצורה שלנו זה בעצם אנחנו מחפשים את הנפח של פירמידה שהיא נמצאת בתומן הראשון ושהיא חסומה על ידי המישור x ועוד y ועוד z שווה 1, נכון? זה הפירמידה שאני מחפש בתומן הראשון, אני מחפש את הנפח שלה, את הגבולות אינטגרציה שמביאות את הנפח שלה. אוקיי, אז בואו נעשה את זה. איך אני מוצא גבולות אינטגרציה? זה כבר, אני מבין את הנפח שאני צריך למצוא. שימו לב שההיטל שלי זה המשולש ושוקיים הזה. אני מבין מה אני צריך למצוא. אז בואו נרכיב את העניינים, את ההיטל. שאינטגרל משולש אני צריך בסוף היטל. זה שתי הגבולות אינטגרציה החיצוניים. ולהגיד מי הגוף שחוסם אותי מלמעלה ומלמטה. זה יהיה הגבול אינטגרציה הפנימי. את הכל אני יכול לראות, אם כבר צירטתי אני יכול את הכל מהסרטוט, אבל בואו אני גם אראה לכם איך אני מרכיב את זה בלי הסרטוט. בואו נלך על ההיטל במישור XY, כן? שזה צריך להיות המשולש הזה. איך אני מוצא אותו בלי הסרטוט, רק מהנתונים שהבנתי שזה הפירמידה שלי? אז אם אני בתומן הראשון, אז אני מזכיר לכם שזה אומר לי ש-X גדול שווה מ-0, אם אני מסתכל על הסופה זה X שווה 0, תומן ראשון זה גם y גדול שווה מ-0, על השפה זה y שווה 0. וטוב, הגדול שווה רק אני אציין, כי יכול להיות שאתם אומרים ששווה 0 ושווה 0, אני יכול להמשיך אותו למטה ושמאלה, בסדר, אבל גדול שווה זה, אומר לי, זה השפה, אבל אני בכיוון של הרבה הראשון. אבל לא נסגרה לי צורה, אני צריך את ה... איך אני מקבל את החלק הזה שסוגר? טוב, אני מבין גם מהסרטוט, זה בעצם החיתוך של המישור שלי עם ה... הרי התומן הראשון זה אומר לי z גדול שווה מ-0, אז על השפה זה עם החיתוך עם z שווה 0, עם מישור xy. חיתוך של המישור עם מישור xy ייתן לי בדיוק את החיתוך הזה, אז תמיד לקחו את המשוואות של ה-z, שורה תחתונה, שזה פה z שווה 1 מינוס x מינוס y, או x ועוד y ועוד z שווה 1, ותחתכו אותו, טוב, פה אמרנו על השפה של התומן הראשון זה z שווה 0, זה בדיוק המישור xy, אז תחתכו את זה
עם מישור XY, עם Z שווה 0, עם המשוואה הזאת של ה-Z, שאתם תחתכו את שתי המשוואות של ה-Z, תיסגר לכם צורה אם לא נסגר הצורה, כי אחרת אין נפח, אז תיסגר לכם הצורה, ומבינים שהצורה שתיסגר זה בדיוק זה יסגור לי את המשולש הזה פה. וזה, ועכשיו רואים שהוא X ועוד Y שווה 1, אבל גם רק מהמשוואות, אני רואה באמת שאני חותך את המשוואות של ה-Z, שזה יוצא X ועוד Y שווה 1, וזה באמת סוגר לי את הצורה. אז אני זוכרים שבתחילת התרגיל אמרתי לכם שהגבול אינטגרציה החיצוני, איך שהם כתבו את התשובות, זה X. אז כשאני מרכיב את שתי גבולות אינטגרציה של ההיטל, אני רוצה ש-X יהיה חיצוני. זאת אומרת, אני רוצה קווים אנכיים. אז יאללה, עם קווים אנכיים, בואו נרכיב פה את האינטגרל הכפול, את השתי גבולות אינטגרציה החיצוניים באינטגרל המשולש. אז בואו נראה, זה אומר לי, החצים האנכיים אומרים לי, לכל X בין 0 ל-1, אני מותח חץ אנכי בשביל למלות פה את השטח, הוא מתחיל ב-Y שווה 0, ומסתיים פה ב-Y שווה 1 מינוס X. יפה, אז זה שתי הגבולות אינטגרציה החיצוניים. מי הגוף למעלה ומי הגוף למטה? טוב, או שאני לוקח נקודה בהיטל, ומציב אותה פה, וטוב, אמרנו, האמת שאומרים לי גם תומן ראשון, כי כבר הבנתי שזה תומן ראשון, זה Z גדול שווה מ-0, אז זה חייב להיות למעלה ו-Z שווה 0 חייב להיות למטה, אבל גם אני יכול לקחת נקודה בהיטל ולראות את זה משם, ואני יכול להסתכל פשוט בעין, זה המישור מלמעלה, במילים של Z זה Z שווה 1 מינוס X מינוס Y, והלמטה שלי זה מישור XY שזה Z שווה 0. מהסרטוט, כבר סרטטנו, אז בואו ננצל את זה. ועכשיו, בואו נרכיב את האינטגרל המשולש שמייצג את הנפח. זה הפנימי, זה שתי גבולות האינטגרציה החיצוניים, אחד בשביל הנפח, ואם אתם שואלים מה התשובה הנכונה, זה כמובן א'. אם בא לכם, גם כאן מסתיים התרגיל הזה, אבל אם אתם רוצים, ככה בא לכם, לחשב עכשיו את הנפח ממש בידיים, אז יאללה בואו נחשב אותו, צ'יק צ'ק, תעשו אינטגרל לפי Z, שזה Z בין 1 מינוס X מינוס Y ל-0, אז זה פשוט 1 מינוס X מינוס Y, תעשו לזה אינטגרל לפי Y, זה Y מינוס XY מינוס Y בריבוע חלקי 2, שאתם מציבים 0 זה 0, שאני מציב 1 מינוס X, טוב, תציבו את זה, פה תשאירו את זה בסוגריים, בואו נעשה אינטגרלים, אז זה x, המינוס 2x זה מינוס x בריבוע, זה x בשלישית חלקי 3, פה או שפותחים סוגריים או שאפשר לעשות את זה בצורה מיידית, זה 1 מינוס x בשלישית חלקי 3 ו-2 זה 6, ויש פה ה-a זה מינוס 1, אז גם צריך לחלק במינוס 1, אם המינוס פה זה יהיה פלוס. תציבו 1, תפחיתו 0, טוב, 1 פחות 1, שליש, 0, פה זה 0, 0, 0, ו... זה שישית, אבל אני מזכיר, אבל מפחיתים את הגבול התחתון הזה. מינוס שישית בחלק הזה. טוב, 1 מינוס 1 זה 0, שליש מינוס שישית זה שישית, וזה רבותיי, מסיים לנו את התרגיל, ושיהיה לכם הרבה, הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.